שניים, זה סיבוב טוב. מחפש את קינדה, הנה הזדמנות, פלומה, איזה גול! פרדי פלומה! כמה הוא חיכה לרגע הזה! כמה אוהדי ביתר חיכו לרגע הזה! ביתר ירושלים אחת, הפועל תל אביב אפס. בינבנו, אומרים בצרפתית. ברוך הבא, פרדי פלומה. הייביטר אומר לו, תחשוב, אל תזרוק את החולצה, חבל על הצהוב, אבל פלומה לא רואה עכשיו כלום. הוא רואה את החיים חוזרים לו, הוא רואה את עצמו נולד מחדש, והכל מתחיל מתנועה בלי כדור של קינדה למרכז הרחבה. זה גורם לכל הגנה להתכווץ, להרחקת כדור של גני, ופלומה עוצר עם החזה כמו גדול, מניח את הכדור עם המלא לפינה, כמו שרשום בספר, יכולת טכנית משובחת. איזה גול. וכששחקן כמו שלומי אזולאי, החלוץ יוצא החוצה מהרחבה, צריכים אחרים להיכנס. עשה את זה קינדה, עשה את זה פלומה, ומהגבה הזאת של שלומי אזולאי, הגיע שער מוצדק לביתר ירושלים. הראשון של פלומה בעונה הזו, אחרי כמה מחזורים מחוץ לעניינים בביתר, הוא חוזר. וחוזר בגדול, פרדי פלומה.